קוראים לי מאי גיטרמן, אני בת 9 מכפר סבא. וזאת המשפחה שלי. אנחנו אוהבים מאוד לרקוד ולשמוח. מגיל 4 אני רוקדת. ואני גם אוהבת מאוד משחקי כדור. מגיל 5 למדתי משחק מול מצלמה. ובגיל 6 התחלתי ללמוד מחול מודרני. והנה אני וחברות שלי רוקדות ונהנות. ישב לי ונסיכי והפנים ליד המעיין אולי הלך מהר מהר והוא ביחד מסתכל או שללילה לאן רוצה להיות לך מלך ושאת תהיי מלכה שלא נפסיד תמיד בדרך ארוכה אני אתן לך את הכל את הלב והנשמה אני ואת נריד את האדמה אתה מתוק ומצחיק יש לך קצב מדליק אתה יודע תטריק איך הבאנו בצ'יק אני לא יודעת אם זה מספיק אש את בוערת לי בלב כאילו אש ונגמר לי להבין מתרגש אולי תביא עולה במים כי סופות לא רגליים האדמה שהיא דורכת היא כמו אש אתן את כל מה שהיא תבקש עד שתגידי כן לא מתייאש ואיך את לא רואה עדיין שנגיע לשמיים כי ביחד כמה כוח יש השנה אני ועוד כמה חברות שלי העברנו חוג לילדות מכיתות א' וב'.
אני גם מאוד אוהבת לשיר, וכאן זה במסיבת סיום של כיתה ג'.